דיברנו על כך, זו הגדרה של האיחוד האירופי, שבאה ואומרת, אנחנו מדברים על אחריות תאגידים להשפעותיהם על החברה. מאוד מאוד ברור. וכשהרחבנו בשיעור הקודם, דיברנו על הגדלת ההשפעות החיוביות וצמצום ההשפעות השליליות. ואם אנחנו מדברים על אחריות תאגידים להשפעותיהם על החברה, השאלה הנשאלת היא, בעצם מהם ההשפעות האלה? מה נכלל בתוך ההשפעות האלה? וכאן משרתת אותנו המפה, שגם אותה פגשתם כבר, של תחום האחריות התאגידית, ואותם שלושת תחומים מרכזיים של ESG, סביבה, חברה וממשל תאגידי, ותחתיהם התתי תחומים ונושאים. מישהו רוצה להציע נושאים שלא מופיעים פה, שחסרים מתוך הניסיון שלכם בתחומי הניהול, העבודה, הלימוד? חסר לכם פה משהו? אנחנו יכולים להוסיף המון תחומים ואני מקווה שהמון נושאים ואני מקווה שבמהלך השיעורים הבאים אתם ככה תאתגרו אותי לתחומים נוספים, אבל אם למשל אני אקח את הנושא של סביבת עבודה וזכויות אדם, אחד הנושאים שלפני כבר משהו כמו 10 או 15 שנה בארצות הברית ובאירופה, ואצלנו הוא עדיין די בחיתולים, התחום של הגנה על פרטיות המידע, נושא שמאוד מאוד העסיק את העולם המערבי, היום הוא כבר די טריוויאלי בעקבות תקנות וחקיקה ואמנות, ואצלנו עדיין די בחיתולים, עדיין לא הפך להיות נושא מאוד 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 מרכזי. אנחנו יכולים בתחום איכות הסביבה להכניס נושאים כמו נגישות למים טריים שהזכרנו ככה ממש בראשי פרקים בשבוע שעבר. אנחנו יכולים לדבר על נושא של פסולת, על נושא של ביודייברסיטי, מגוון ביולוגי שהוא נושא מאוד חדש, בוודאי שבמדינת ישראל. הוא לא היה נושא שדובר עליו עד לפני ממש שנה-שנתיים אצלנו. וגם בעולם הוא נושא יחסית חדש, אחריות של פעילות עסקית כלפי השפעה על מגוון ביולוגי. אז אנחנו יכולים פה להמשיך, ואני באמת מציעה לכם כדי ככה לקלוט ולהפנים ולהבין את התחום הזה, לעשות עם עצמכם תרגילים של נושאים שאתם הייתם משייכים מנה. אנחנו מדברים היום יום האישה הבינלאומי, אנחנו מדברים בהקשר של סביבת עבודה, או זכויות אדם, אנחנו מדברים על נושא של על נושאים של מגדר, נגישות נשים ל בוודאי. נגישות נשים לתפקידים מקצועיים משמעותיים, נשים בניהול, זאת אומרת כל משבצת כזאת אנחנו יכולים לפרוט להרבה מאוד נושאים ותתי נושאים שהם אלה שמרכיבים את התחום. וכשאנחנו מדברים על השפעות, יש השפעות ויש השפעות. ויש מידת השפעה. ובתחילת הדרך נהגנו להסתכל על אחריות תאגידית בעצם כאחריות חברתית, כמעורבות בקהילה, כתרומה לקהילה או כהתנדבות. והיום כשאנחנו מדברים על השפעות של תאגידים, אנחנו יודעים שהנושא של מעורבות בקהילה חשוב ככל שיהיה, והוא חשוב, אני לא מזלזלת בו, אבל מידת ההשפעה שלו, בסופו של דבר, מידת השינוי שתרומה לקהילה עושה, היא מאוד מאוד נקודתית. אז אם חברה כמו ליווייס תורמת ג'ינס, או חברה כמו טויז אר אס תורמת צעצועים למעונות לילדים שנמצאים במעונות לנשים מוכות. זה מעשה הומני, מאוד יפה, מאוד משנה ועוזר לאותם ילדים בנקודת הזמן שבה הם מקבלים את המשחקים ויכולים להשתמש בהם, או לאותם אנשים שמקבלים את הבגדים, או לאותם סועדי בית תמחוי שמקבלים ארוחה בזכות שאריות מזון.
אבל מידת ההשפעה, השינוי, התביעת היד, היא בעצם נמוכה, נמוכה למדי. מבחינה אסטרטגית, זו השפעה שהיא נקודתית. מסכימים איתי? לא בדיוק, למה? אני מצד אחד מסכימה איתך, אבל כדי להסביר למה אני אומרת שזה נקודתי, אותם אנשים ימשיכו לבוא לקבל אוכל. הם מקבלים איתנו בעצם את הדגים ולא את החכות. זאת אומרת, אנחנו לא מצליחים לעשות שינוי, אנחנו מסביעים אותם וזה חשוב, ולכן אמרתי שאני לא מזלזלת בזה, אבל מבחינת השפעה אסטרטגית, ואנחנו מדברים פה על השפעה אסטרטגית, היא השפעה נמוכה. אנחנו לא מצליחים לעשות שינוי מהותי בחיים של האנשים האלה. אנחנו לא מספקים להם עבודה, אנחנו לא מספקים להם איזושהי דרך שמעצימה אותם ומוציאה אותם מהמעגל הזה של הנזקקות. ולזה הכוונה. אבל שוב אני אומרת, אני לא ממיתה בערך הנושא הזה. אני רק חושבת שמבחינה אסטרטגית, ההשפעה היא נמוכה יחסית. כן. בהחלט, זאת אומרת, יכול להיות שליווייס במקום לתת את אותה, זאת אומרת, במקרה של ליווייס זה לא בהכרח נכון שהם מנצלים עובדים, אבל הם משקיעים הרבה מאוד גם בתנאי העבודה, אבל יכול להיות שליווייס במקום לתת ביגוד, הייתה עושה השפעה הרבה יותר משמעותית, אם היא הייתה משקיעה בשינוי תנאי העבודה של העובדים שלה, או משקיעה כמו נייקי, ודרך אגב גם ליווייס מעורבת ביוזמות מהסוג הזה, על שינוי חקיקה. במדינות שבהן היא מייצרת כדי להבטיח תנאי עבודה בסיסיים הולמים לכל העובדים באותה מדינה. אז אני מסכימה איתך, אבל בדרך כלל, כמו שאמרתי, זה לא משוואות של שני נעלמים. זה לא שאם ליווייס תפסיק לתת ג'ינסים, אז היא תעשה דברים אחרים וכדומה. כן, כן. לבריאות. הנושא של מפעל הפיס הוא נושא ששווה לדבר עליו בפני עצמו. האם למשל הימורים כמשחקים, הימורים כתחום עסקי, האם המוצר של מפעל הפיס או השירות של מפעל הפיס הוא אחראי? שאלה. מה הם עושים עם הכסף? אז בעיקרון מבנה, אם זה מבנה שמשמש באמת לפעילות כמתנס או כמועדון ספורט, כן, אני הייתי שמה אותו פה דרך אגב. אני הייתי שמה אותו בהשפעה בינונית. אבל הוא בהחלט, בהחלט גבוה יותר, זה לא השפעה נמוכה. לא, לא בגלל הסוג שלו. בגלל שבסופו של דבר זה מבנה, הוא משמש, כן, הוא משמש אנשים, זה נהדר וזה חשוב. נשאלת השאלה, אם לא היה המבנה הזה, האם היה שינוי מהותי בחיי האנשים האלה, אולי היה גוף אחר שהיה בונה את המבנה, זאת אומרת, אז ההשפעה היא השפעה מצוינת, אבל היא בעיניי בינונית גבוהה, היא תהיה פה, היא בוודאי שלא תהיה כאן למטה. עוד דוגמאות, או מישהו עוד רוצה לתת דוגמה? אוקיי, אז נעבור מה? תכף נגיע, אבל אנחנו כרגע דיברנו על ההשפעה הנמוכה. ברמה השנייה נמצאת כבר באמת הגישה של אחריות תאגידית, בין אם זה כניהול סיכונים, חברות, למשל, כביש 6 בנה את אותם מעברים תת-קרקעיים שיאפשרו יכולת לבעלי חיים לעבור מצד אחד של הכביש לצד השני ויבטיחו את המגוון הביולוגי,
הוא עשה את זה בעצם כחלק מתוך ניהול הסיכונים שלו, כדי שלא יפגינו נגדו, כדי שהוא יקבל את הרישיון לפעול וכן הלאה וכן הלאה. אבל רמת ההשפעה היא רמה בהחלט בינונית וגבוהה, כי זה נשאר שם לנצח ובנה פתרון, מצד אחד אפשר את הכביש, מצד שני פנה פתרון לאותה בעיה של מגוון ביולוגי. כשטימברלנד מפתחת נעל שהמדרך האקולוגי שלה השפעתו נמוכה יותר, דבר נפלא, הוא נמצא פה. הוא נמצא פה. השפעה בינונית, גבוהה, בהחלט תורם למניעת או להקטנת הפגיעה בכדור הארץ. מביא גם, מכיוון שהנעל קלה יותר, מביא לחיסכון בשינוע שלה, שבממדים או בהיקף של טימברלנד זה לא מבוטל. ובהחלט יש פה השפעה בינונית גבוהה מתוך גישה עסקית של ניהול סיכונים, אולי תחרותיות וכדומה. דוגמאות נוספות, כשמקדונלדס מוציאים את שומן הטרנס מתוך המוצרים שלהם או חברות מזון אחרות, או משנים את כל אריזות המזון כדי להקטין בצורה מאוד מאוד משמעותית את הפסולת שלהם, ההשפעה שלהם היא בינונית וגבוהה. הם עושים את זה כחלק מתוך ניהול הסיכונים שלהם. כי הם יודעים שאם הם לא יעשו את זה, או זה, הניהול הסיכונים הוא המנוע לפיתוח של הגישות האלה, כי אם הם לא יעשו את זה, או שנראה הרבה יותר תביעות, או שנראה הרבה יותר רגולציה, אז אנחנו נמצאים פה. ועיקר השיח שלנו, כשאנחנו מדברים על אחריות תאגידית, הוא באמת על אותם מקומות של השפעה אסטרטגית בינונית וגבוהה, כשחברות משנות תהליכים, משנות אסטרטגיה, כדי להיות אחריות תאגידית. אבל המקום האולטימטיבי, ואין עדיין הרבה מאוד חברות שאנחנו יכולים להגיד שנמצאות שם בקצה הפירמידה, הם אותם חברות ששינו את המודל העסקי שלהם, או בנו מודל עסקי שהמודל הרווח שלהם הוא כזה שהוא מביא שינוי חברתי סביבתי. ואנחנו נקדיש לנושא הזה שיעור שלם, אבל רק כדוגמאות, ויכול להיות שאני אשמיע שוב ושוב את אותם דוגמאות. נטפים, למשל, חברה שהמהות שלה, אותו מודל שהוא כבר די ותיק של השקיה בטפטוף, הוא בדיוק נמצא במקום הזה. נטפים יש לה, עדיין היא מובילה עולמית, יש לה יתרון תחרותי בזכות העובדה שהיא בנתה פתרון טכנולוגי, חקלאי, שמאפשר עיבוד של שטחים שבלי הפתרון הזה של השקיה בטפטוף אי אפשר היה לאבד אותם. הוא מאפשר נגישות למים, לחקלאות, גידולים במקומות שאין בהם מספיק מים. נטפים גם בשנים האחרונות, חלק מתוך ההצטרפות שלהם למנדט המים של האום, ודיברנו, הזכרנו בשיעור שעבר את המילניום דיבלופמנט גולס, והנושא של נגישות למים הוא אחד הנושאים המרכזיים במטרות העל של המילניום. נטפים לפני משהו כמו 5 או 6 שנים פיתחו, ראו שלא מספיק להפוך שטחים לשטחים שמושקים בטפטוף, שטחי חקלאות מאוד מאוד גדולים. ובמדינות כמו אתיופיה, מדינות שונות באפריקה, באסיה, משפחות לא מסוגלות לגדל לעצמם את מה שהן צריכות למחיה היומיומית שלהם, מכיוון שאין להם מים, והם צריכים לבזבז חצי יום להגיע למקור מים, ועוד חצי יום להביא את המים חזרה למשק הבית. ואז נטפים בנו ערכה שמתבססת בעצם על חביות או חצאי חביות שאוגרות מי גשמים, ומהם המים מועברים בהשקיה בטפטוף לחלקות הקטנטנות הביתיות. בעצם זה ערכות ביתיות שמאפשרות השקיה בטפטוף וניצול מי גשמים על פני תקופה מאוד מאוד ארוכה, ופתרו בכך, זו הצלחה אדירה. יש קרנות פילנטרופיות
שמשקיעות, או חצי עסקיות, חצי פילנטרופיות, שמשקיעות בערכות האלה, כדי לאפשר למשקי בית בעצם לגדל גידולים חקלאיים לתצרוכת עצמית. אז זה נמצא שם למעלה. או קו המוצרים של ג'נרל אלקטריק, שנקרא Eco-Magination, שהוא קו מוצרי חשמל, שההשפעות הסביבתיות שלהם מאוד מאוד מצומצמות. ג'נרל אלקטריק כבר החזירה את ההשקעה שלה על קו המוצרים הזה, על ה-Eco-Magination. הצלחה עסקית בלתי רגילה, תוך כדי בעצם מזעור או צמצום מאוד משמעותי של ההשפעות הסביבתיות של המוצרים של ג'נרל אלקטריק. וכן הלאה וכן הלאה, שוב, אנחנו נייחד לזה שיעור. דוגמאות נוספות שאתם רוצים לתת? כן. נטפים, תסתכל על הפריסה של נטפים בעולם. לא, אני כן, אבל 80% מהחקלאות העולמית לא משתמש בזה, עדיין זה בהצפה, הם מבזבזים מים, השאלה אם זה כאילו, אם יש לה את היכולת להשפיע, זה כבר נחשב השפעה אסטרטגית מהותית, או שכאילו באמת השפיע? נטפים השפיע. למיטב ידיעתי, נטפים השפיע. זאת אומרת, אם אתה מדבר על שדות האורז וכדומה, אז אוקיי. אבל אתה רואים היום, קודם כל רואים היום את נטפים בעולם בכל מקום, אבל הפריסה שלה היא מדהימה. אז נכון, עוד לא כל העולם נמצא שם, ויכול להיות שלנטפים אין פתרון באמת לגידולי אורז או לגידולי כותנה, אני לא יודעת. אבל העובדה היא שהיא בהחלט עשתה שינוי. כן. גם בגלל, קודם כל אני לא חושבת שיש להם 80,000 מתחרים. עדיין יש להם דומיננטיות מאוד משמעותית. אבל א', בגלל שהם המציאו, כן. הם המציאו עוד כשלא בהכרח התייחסו לזה כאל אחריות תאגידית. לנטפים יש מקום מאוד מאוד משמעותי בעולם הזה של נגישות למים. וגם בגלל שהם ישראלים, שזו דוגמה ישראלית. כן, אבל הם... אבל הם לא באותו סדר גודל. תסכים איתי. והמצאת הטפטפות, תראה, המודל העסקי בנו נטפים. המודל העסקי שבא ואומר, אפשר להרוויח כסף משיטה של השקיה, שיש בה חיסכון במים וניצול מקסימלי של מים. ואחר כך גם הדברה ביולוגית ועוד ועוד. אנחנו לא ניכנס כרגע לטכנולוגיה של נטפים. אבל אני יכולה לתת דוגמאות נוספות, שנייה אחת, ונעזוב רגע אולי את הפינה שלנו. ישנה דוגמה מדהימה של רשת סלולר, זה נקרא, אם אני לא טועה, זה נקרא אפריקום. רשת סלולרית באפריקה, שהוקמה רק לפני מספר ספור של שנים. באפריקה אף אחד לא חשב שיש הצדקה עסקית להקים רשת סלולר. לא הצדיק הפיזור של האוכלוסייה, היכולת לשלם עבור תשתיות וכדומה, לא הצדיקה בתפיסה המערבית, הייתי אומרת המסורתית, לא הצדיקה הקמת רשת סלולר. ובא אדם שחי בלונדון, אבל הוא מניגריה במקור, והקים רשת סלולר באפריקה. אבל במודל אחר לחלוטין מזה שאנחנו מכירים. מה שהוא עשה, מכיוון שאנשים לא יכולים לרכוש מכשירי טלפון ולשלם את אני לא יודעת כמה, 2 שקל ויותר לדקת שיחה, הוא הקים קיוסקים, קודם כל הוא הקים את התשתית, והוא הקים קיוסקים סלולריים. כשאנשים מגיעים, א', הוא סיפק פרנסה לאנשים שמפעילים את הקיוסקים האלה.
שנית, אנשים באים ומשלמים לפי מה שהם צורכים. הם לא צריכים להיות בעלים של טלפון, הם בעצם רוכשים את השיחה הספציפית. הרשת הזאת מאפשרת קודם כל כל מיני סידורים בנקאיים, בירוקרטיים וכדומה, שקודם גרמו לכך שאנשים ביטלו ימים שלמים של עבודה, כי הם היו צריכים לנסוע מהכפרים שלהם לערים, והיום יכולים לקיים את הדברים האלה בסלולר. ולא פחות חשוב, רשת של רפואה מרחוק, דרך שירותי הסלולר. החברה הזאת מצליחה בצורה בלתי רגילה, היא הונפקה בלונדון, לא זוכרת המספרים, אני גרועה בלזכור מספרים, אבל היא הונפקה, היא סיפור הצלחה עסקי מדהים. מתוך גישה שבאה ואמרה, גם לאנשים שנמצאים בעצם מחוץ למסך הרדאר שלנו, או בתחתית הפירמידה, מגיע שירות, מגיעה היכולת הזאת לתת מענה לצרכים שלהם, מתוך גישה חברתית וגישה עסקית. וזה win-win. אז ויש עוד כאלה דוגמאות, אנחנו שוב, אני לא רוצה כרגע להשקיע את כל הזמן. סליחה, הייתה לך שאלה. נכון. ומפתחים שם חקלאות, כן. וזה לא הרבה כסף. נכון. הם מפתחים שם הרבה כסף והם עושים את זה נטו בשביל לעזור להם להתקיים ושיהיה להם מה לאכול. כן. ואפילו לא מקומות שהם עושים חקלאות בשביל להרוויח כסף. נכון, אני הזכרתי את הערכות הביתיות גם, ונכון. הם שולטים על זה עם מערכת חכמה מפה ועוזרים להם לרחוק. כן. נכון, נכון. עכשיו, נטפים, היתרון התחרותי פה, שנטפים בזכות הפעילות הזאת, גם זוכים בנקודות זכות למכרזים של הבנק העולמי ושל האום. זאת אומרת, יש, כן, אני אמרתי קודם, הגישה שלנו היא גישה עסקית. אנחנו לא אלטרואיסטים, אנחנו מדברים על עסקים. אז יש פה את הווין-ווין. בואו נמשיך. אז, כן. זה בהחלט, אפשר לראות את זה או במקום הזה, או אפילו במקום הזה. הנושא של בנייה ירוקה, שמחזירה לפחות את ההשקעה שלה, ונותנת איזשהו חיסכון לאורך זמן, היא בהחלט נמצאת שם למעלה. בהחלט, זה מודל עסקי חדש שלא היה קודם. אז אני מזכירה לכם שאנחנו עדיין מדברים על נושא ההשפעות של חברות עסקיות, ואלה רמות ההשפעה שאנחנו מדברים עליהן. ואם אנחנו מדברים על איך משפיעים, מה הנושאים, מה התחומים ורמות ההשפעה, אז נשאלת שאלה על מי בעצם אנחנו משפיעים. אנחנו התאגידים, אנחנו העסקים, על מי אנחנו משפיעים. וכאן אנחנו מגיעים לאותו עיקרון של מחזיקי העניין. אותו מעבר של תחום האחריות התאגידית מהגישה של מילטון פרידמן שבאה ואמרה רק בעלי המניות, רק הסטוק הולדרס, לגישה שבאה ואומרת תאגיד בעידן הנוכחי שרוצה בעצם להרוויח, שרוצה לתת תשואה לבעלי המניות שלו, חייב להסתכל על מגוון מחזיקי העניין שלו, מגוון הסטייק הולדרס, אותם אלה שמשפיעים על התאגיד או מושפעים מפעילותו. וההגדרה היא מחזיקי העניין, הם הגורמים, האנשים או הקבוצות, שבאופן ישיר או עקיף מושפעות מפעילות החברה או יכולות להשפיע עליה. זה יכולים להיות אנשים פרטיים, זה יכולות להיות קבוצות, נציגים רשמיים או נציגים לא רשמיים, של נציגי שלטון מקומי, נציגי שלטון מרכזי, עמותות, מנהיגים דתיים, אקדמיה, עסקים, you name it בעצם. כל חברה עסקית יש לה מגוון מאוד מאוד גדול של מחזיקי עניין, ואני מזכירה לכם את השקף הזה של בוץ, רשת
דרגסטורס הבריטית, שבאה ואומרת, אלה מחזיקי העניין שלנו, ורשת הסופרמרקטים הבריטית, טסקו, באה ונותנת את המשקלות של, או את המשקלות של מחזיקי העניין שלהם, כשהם שמים את הלקוחות במרכז בגדול, אבל אם נסתכל על המפה הזאת, העובדים שלהם כאן, אבל הם גם מכניסים את הספקים, וגם כוללים את אותם סוחרים מקומיים שאין ספק שמאוד מאוד מושפעים מפתיחה של מגה חנות של טסקו, את הקהילה המקומית, זאת אומרת טסקו מפרטת מי הם מחזיקי העניין שלה. אז בהגדרה יותר ככה מוחשית, לפי כציטוט של ה-AA-1000, אותו תקן שמופיע לכם גם בסילבוס, בעצם ה-AA-1000 זו שורה של תקנים או, שהוגדרו על ידי ארגון בריטי שנקרא Accountability, והם עוסקים בכל ההיבט של מעורבות מחזיקי עניין, דיאלוג עם מחזיקי עניין ותחום המהותיות שעוד נגיע אליו בהמשך. אז ה-AA-1000 אומר שמחזיקי העניין של התאגיד העסקי הם אלו שהארגון אחראי כלפיהם חוקית, תפעולית או פיננסית בהווה או בעתיד. אלו שדעתם תשפיע על קבלת ההחלטות בארגון. אלו שקרובים לחברה פיזית או עסקית. אלו שתלויים בחברה כלכלית. אלה שמייצגים את הקהילה, המושפעים, בעצם כל המושפעים מפעילות הארגון, כמו לקוחות, עובדים, קבלני משנה, ואלו שיכולים להיות נציגיהם. הגדרה, פירוט מאוד מאוד מדויק של מי הם מחזיקי עניין, כשאנחנו אומרים מחזיקי עניין, על מי אנחנו בעצם מדברים. וכדי ככה שממש נרגיש את זה, אני רוצה לעשות איתכם תרגיל קטן, וניקח כדוגמה את חברת דלתא. חברת דלתא יצרנית הלבשה תחתונה. דלתא מייצרת עבור המותגים בעצם המובילים בעולם, קלווין קליין, הוגו בוס, רלף לורן, נייקי ועוד רבים אחרים. החברה הוקמה בשנת 1975 על ידי דוב לאוטמן. יש לה, היו לה שתי מתפרות מרכזיות, אחת בקרמיאל ואחת בנצרת, עם מחזור מכירות בשנת 75 של $10,000. ב-77, שנתיים אחרי זה, מחזור המכירות צומח למעלה משלושה מיליון דולר. ב-2010, $600 מיליון. ב-2011, אם אני לא טועה, החברה העסיקה כ-10,000 עובדים ברחבי העולם, ויש לה מפעלים בירדן, מצרים, בנגלדש, תאילנד, סין, טורקיה, אם אני לא טועה. אבל באמת חברה לתפארת. אבל בשנת 2004 החברה חוותה משבר מאוד מאוד משמעותי. ברבעון האחרון ירידה של 17% מהרבעון הקודם, והחברה מפרסמת אזהרת רווח. בסוף שנת 2004 עדיין רווח נקי של $12 מיליון, אבל הרווח הזה הוא מחצית מהרווח הנקי שהיה שנה קודם, ב-2003. ובשנת 2005 ברבעון הראשון הפסד נקי של $3 מיליון. ברבעון השני החברה מקבלת החלטה כואבת להעתיק קווי ייצור למצרים ולירדן. ולפטר כ-500 עובדים עד יולי 2006. סך הכל החברה מפטרת כ-800 עובדים, מרביתם נשים דרוזיות, צ'רקסיות ועולות מחבר העמים, שגרות באזור של כרמיאל והכפרים מסביב.
מה שאני רוצה שתעשו על רקע השקף הזה, תתחלקו לקבוצות ככה של מה שנוח לכם, 3, 4, 5 איש, כמו שאתם יושבים. תוציאו דף נייר, תרשמו עליו בבקשה את שמותיכם, וניקח 5-7 דקות. תגדירו ביניכם, בדיון ביניכם, 6 קבוצות של מחזיקי עניין של דלתא, ומתוך 6 הקבוצות האלה, 2 הקבוצות שהמשבר הזה שתיארנו הוא הכי מהותי, הכי משמעותי עבורן. אלה מחזיקי העניין שכשהחברה מטפלת במשבר הזה, היא צריכה קודם כל להתייחס אליהם. אז 6 קבוצות של מחזיקי עניין באופן כללי של דלתא, מתוכם 2 שהמשבר הזה הוא הכי רלוונטי. דהיינו, הן הכי מושפעות מהמשבר הזה, אבל גם הכי משפיעות על החברה. אז קודם כל, בסילבוס מופיעים מה שקראנו בחני נוכחות, אם אני לא טועה, או מטלות נוכחות. תודה רבה. הם 10% מהציון, ומה שעשינו כרגע זה אחד מהם. עכשיו, זה לא משהו שאנחנו נותנים לו ציון. בעיקרון זה עובר, לא עובר, והמטרה של ה... אני לא רוצה לקרוא לזה בוחן. המטרה של הדברים האלה זה א', לוודא שאתם פה, ב', לבדוק באמת את הערנות שלכם, או לגרום לכם להיות ככה קצת יותר פעילים. תודה. ותתייחסו לזה כאל משהו מאוד מאוד נקודתי, ולכן ביקשתי לרשום את השמות. עכשיו בואו ככה בהינף יד, תודה. איזה קבוצות מחזיקי עניין ככה רשמתם? בואו נרשום ביחד. מי המחזיקי העניין של דלתא? העובדים שפוטרו? ספקים, אוקיי. מי עוד? לקוחות. מצוין. רשויות מקומיות, נכון? אוקיי, אנחנו כרגע כותבים מי אתם חושבים שהם מחזיקי העניין. אין ספק שבמצב כזה, בייחוד מדובר בחברה ציבורית, בעלי חוב מוטרדים. הם מן הראוי שידעו מה קורה, נכון? לא, בכלל, הם צריכים לדעת מה קורה, אם יש שינויים כאלה מהותיים בחברה. עוד, שכחנו מישהו? מה דעתכם על התקשורת? משפיעה, מושפעת, ארגוני... תקשורת מקומית, ההסתדרות למשל. ארגונים כמו אולי קו לעובד, עמותות שפעילות באזור הזה. יכול להיות? מסכימים או לא? הלו, אתם שם. אתם דנים בנושא? על מי אתם מתלבטים? על העובדים? מה ההתלבטות? שתפו אותנו. שאלתי לגבי ארגונים שפעילים באזור הזה. ארגונים חברתיים, נוגע להם, משפיע עליהם, הם משפיעים על החברה,
מה דעתכם? אני חושבת שכן. מה? סגנון? מה זאת אומרת? לא הבנתי. למשל, ארגונים של תמיכה הומניטרית, שסביר להניח שהמשפחות של העובדים המפוטרים יצטרכו לקבל איזשהו סיוע, אולי ארגוני זכויות. עוד משהו ששכחנו, איזושהי קבוצה ככה משמעותית? יש לנו לקוחות באופן כללי. אוקיי. מתחרים, נכון. תראו, אפשר להמשיך ולהוסיף את התאחדות התעשיינים, או את סקטור הטקסטיל בהתאחדות התעשיינים. אפשר לפרט בממשלה איזה משרדים הנושא הזה רלוונטי להם ביותר. הקהילה הפיננסית בכלל, בנקים, הבורסה, כל אלה בהחלט זה נוגע להם. מתוך אלה, אתה מצביע? כן. נכון, אז לכן, לא, קודם כל זה די נכון, כי אנחנו גם יכולים לדבר על הציבור הרחב, אבל בגדול אנחנו דיברנו על בנקים ושוק ההון, והזכרנו גם את בעלי חוב. עכשיו, לא בהכרח זה משפיע עליהם מיידית, אבל הם בהחלט מוטרדים, והם קבוצות שמשפיעות גם על הפעילות של החברה, אז הם, מבחינתנו הם מחזיקי עניין. ועכשיו באה השאלה, מי הם שתי הקבוצות? מתוך כל אלה שהם, אם אנחנו צריכים עכשיו לתת להם טיפול מאוד מאוד ספציפי, הם מחזיקי העניין המשמעותיים ביותר למקרה המתואר. העובדים שפוטרו. דרך אגב, חשוב לא פחות, עובדים שנשארים. נכון? אבל בסדר? אוקיי. קבוצה אחת, ברור שהיא ה... מושפעת ביותר, לא בהכרח היא המשפיעה, אבל היא המושפעת ביותר, העובדים שפוטרו. איזה עוד קבוצה הייתם כך? הספקים. הספקים? שמייצרים חומרי הגלם, או נותנים להם חומרי הגלם. אם הם כבר במצרים, אז הקונה במצרים יותר זולה. אוקיי. מסכימים שהספקים זה קבוצה נוספת? מה? נכון. אוקיי, טוב, אז יפה מאוד, ובגדול בגדול היה חשוב לי ככה שנעבור על הדוגמה הזאת, פשוט כדי שתבינו עד כמה מחזיקי העניין קריטיים להתנהלות של חברה, עד כמה חברה צריכה לקחת בחשבון את מחזיקי העניין שלה בקבלת החלטות, ובעצם אנחנו מחלקים את מחזיקי העניין לאלה שמשפיעים ולאלה שמושפעים, ולפעמים זה בדיוק אותה קבוצה, אבל משפיעים ומושפעים, אלה שהם ממש חלק מתוך הליבה והחזון והערכים של החברה, כמו העובדים שלה, כמו הדירקטוריון שלה, בעלי המניות שלה, ואלה שנמצאים עם החברה ביחסים שוטפים, כמו לקוחות, ספקים, רשויות, קהילה, וכן הלאה. ה-AA1000, שכבר הזכרנו אותו ונמשיך להזכיר אותו היום הרבה, למעשה מסרטט את מחזיקי העניין המרכזיים ואת מערכות היחסים שלהם עם התאגיד או עם הפירמה, ומראה את זה במערכת של חיצים או של היזון חוזר. אז אם אנחנו מדברים על המשקיעים, ההשפעה שלהם
על החברה היא בכך שהם מזרימים לה הון. ההשפעה של החברה עליהם היא או הציפיות שלהם מהחברה הם לקבלת רווחים, דיווידנדים. אם אנחנו מסתכלים על השלטון, על הממשלה, ההשפעה שלו על החברה, על התאגיד, זה שהוא נותן לה, הוא נותן לחברה, לתאגיד, את הרישיון לפעול, את הגנות החוק, את התשתית לפעילות. אבל השלטון מצפה לקבל חזרה מהחברה, הוא מצפה לקבל ממנה, מהתאגיד, הוא מצפה לקבל מיסים בחזרה. העובדים נותנים לחברה את כוח העבודה, מצפים לקבל חזרה תנאים טובים, שכר, פיתוח אישי, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, אנחנו בגדול יכולים להסתכל על כל קבוצה וקבוצה ולהגדיר מהם ההשפעות שלה על התאגיד, עד כמה התאגיד תלוי בה, ועד כמה או מה הציפיות שלה מהתאגיד, ומה התאגיד בעצם חייב לה במרכאות, או צריך, איך הוא משפיע על אותה קבוצה. ואם אתם חושבים שכשמדברים על כדור הארץ, הדוגמה הבוטה הזאת היא דג שנפלט לחוף במפרץ מקסיקו כתוצאה מהתפוצצות אסדת הקידוח של בריטיש פטרוליום והנזק הנוראי. האם בריטיש פטרוליום, כשהיא יוצאת לשאוב נפט במפרץ מקסיקו, האם היא לקחה בחשבון את ההשפעה שלה על דייגי האזור, אזור שמתפרנס מתיירות ומדייג, מחקלאות ימית? האם היא לקחה את זה בחשבון? האם הם נחשבו אותם דייגים? האם הדגים נחשבו מחזיקי עניין? האם הדייגים נחשבו מחזיקי עניין? האם החוף והתיירים שהיו מגיעים או לא מגיעים לאזור כתוצאה מהאסון הזה, ובנימה ככה מחייכת או קצת יותר בוטה, הקריקטורה הזאת שבאה ואומרת לפני שסוגרים את הארון של המת, מגיע מי שמגיע וצועק, חכה חכה, אנחנו צריכים להתחשב בכלל מחזיקי העניין, כולל הדורות הבאים, גם הדורות הבאים, גם כדור הארץ, חלק ממחזיקי העניין של התאגידים העסקיים. ונשאלת שאלה, אז בעצם למה אנחנו צריכים לשתף את כל מחזיקי העניין האלה? למה אנחנו צריכים לקחת בחשבון את ההשפעות שלנו? שוב ה-AA1000 ואדוארד פרימן, שהמאמר שלו מופיע לכם בסילבוס עוד בשיעור שעבר, באים ואומרים מחזיקי העניין הם בעצם הבסיס שמבטיח, ההסתכלות על כלל מחזיקי העניין, הם הבסיס שמבטיח את איזון הפעולות של החברה העסקית. אנחנו מתוך מחזיקי העניין, מתוך הדיאלוג עם מחזיקי העניין, ההקשבה להם, לציפיות שלהם, אנחנו יכולים לזהות ולהבין צרכים, ציפיות, אנחנו יכולים להבין מהם ההזדמנויות וגם מה האתגרים שמחזיקי העניין בעצם יכולים לספק לנו, מה מעסיק אותם. אנחנו יכולים לנהל טוב יותר את הסיכונים של התאגיד. שוב, אם אנחנו לוקחים בחשבון סיפור כמו מחאת הקוטג', יכול להיות, שאם שטראוס או תנובה היו נמצאות קשר יותר הדוק עם הצרכנים שלהם ומלבנות גם נושאים כמו מחירים, יכול להיות שמחאת הקוטג' לא הייתה מפתיעה אותה בצורה כזאת, ויכול להיות שלא. יכול להיות שאי אפשר לזכור את כל הנושאים ולצפות לכל דבר, אבל זו אחת הדוגמאות. שיתוף מחזיקי עניין מאפשר לחברות לאתר הזדמנויות לחדשנות. ה-BBC למשל אומר שהקשר שלו עם קהילות, דרך התנדבות בקהילות, דיאלוג עם קהילות, נותן אחוז מאוד מאוד גבוה מתוך הרעיונות לתוכניות, לתוכן
של של ה-BBC ומאפשר להם להיות חדשניים יותר. IBM הציג בעבר את הפעילות הקהילתית שלו, שחלקה היה בעצם הדרכה והנחלת מיומנויות מחשב מאוד מאוד פשוטות, או לימוד קרוא וכתוב לקהילות היספניות. ו-IBM בא ואמר, הפעילות הקהילתית הזאת שלנו גרמה לנו, היא אחראית לחלק מאוד משמעותי מהפטנטים שלנו, חלק מאוד משמעותי מהמוצרים החדשים שלנו, נשאבו מתוך הבנה של השטח, של מה אנשים צריכים בעצם ביום יום, לאו דווקא בקבוצות מיקוד ומאוד מתוחכמות, אלא מתוך המגע, מתוך השיח הזה עם מחזיקי העניין. והנה עוד כמה דוגמאות. מקדונלדס, שבעבר הגרינפיס היו האויבים הכי גדולים שלהם, ועמדו, אתם יודעים שישנה תופעה בכל העולם, שבהם חוואים בעצם קורטים יערות גשם ויערות בכלל, כדי להפוך אותם לשטחי גידול של תירס, של סויה, של מרעה וכדומה, מה שנתפס כנושאים, כגידולים שמכניסים יותר כסף. הגרינפיס בתקופה מסוימת עמדו מול המשרדים של, או סביב המשרדים של מקדונלדס בסיאטל, אם אני לא טועה, מחופשים לתרנגולות מקרקרות, ומחו על כך שיערות גשם נחרטו כדי לאפשר גידול סויה, מאכל לעופות שמהם מייצרים את הנאגטס במקדונלדס. כתוצאה מדיאלוג מאוד מאוד ארוך ופתוח בין גרינפיס לבין מקדונלדס, מקדונלדס לקחה על עצמה להביא לפתרון של הבעיה הזאת ולהתמודד עם הנושא של איפה מגדלים את הסויה. היא לקחה אחריות על הנושא הזה, למרות שהיא לא הייתה לה לזה אחריות ישירה. נושא נוסף שהניב הדיאלוג הזה, גרינפיס חברו למקדונלדס, קוקה קולה וג'נרל אלקטריק כדי לייצר את הדור הבא, ופה הנושא של חדשנות, את הדור הבא של ברזי מזיגה, של משקאות מוגזים. כי מסתבר שברזי המזיגה האלה הם מקור מאוד מאוד משמעותי של פליטות של CO2. וכששואלים היום את גרינפיס, איך אתם, שהייתם אויבי התאגידים, פתאום חוברים לאויבים הכי גדולים שלכם כדי לפתח מוצרים, באים גרינפיס ואומרים, במשך שנים אנחנו באמת עבדנו על יצירת מודעות, ואז הפגענו והזקנו וכדומה, אנחנו לא זנחנו את אלה. אבל מכיוון שיש היום מודעות לנושא של התחממות גלובלית ולבעיות הסביבתיות, אנחנו היום כאקטיביסטים מרגישים שאנחנו חייבים להיות חלק מהפתרונות, ואנחנו נמצאים היום בעידן הפתרונות. ולכן אנחנו, התרומה שלנו היא גבוהה יותר לחדשנות הטכנולוגית מאשר אם נמשיך בהפגנות, ולכן אנחנו פה הופכים להיות שותפים לפתרון בעיות. ועוד דוגמה לחדשנות, אחת הבעיות המאוד קשות במדינות מתפתחות זה נושא ההיגיינה, הנושא של נגישות לשירותים, תודה רבה, ויש חברות כתוצאה שוב מדיאלוג עם אנשים במקומות האלה. הזכרנו בשיעור שעבר את יוניליבר, שיוצאת עם בעצם קמפיין לנטילת ידיים בבתי ספר, ופה יש חברה שלקחה על עצמה לפתח בתי שימוש שהם מאוד מאוד פשוטים להקמה ולהתקנה, בעצם ערכות של בתי שימוש, כשהפסולת משמשת כפסולת אורגנית לשוב לגידולים חקלאיים דרך תהליך ביולוגי שמטפל בפסולת. אז שוב דוגמה לחדשנות שנותנת פתרון
גם לבעיה חברתית, גם לבעיה בריאותית, גם לבעיה סביבתית, ויש בה ערך עסקי. אז אדוארד פרימן אומר לנו, מחזיקי העניין מבטיחים איזון בריא בין שלל האינטרסים, האתגרים והיעדים של הארגון. ניהול הדיאלוג עם כלל מחזיקי העניין דורש שיווי משקל, דורש אתיקה, הנושא של השיעור הבא שלנו, פתיחות ושקיפות. אסור להעדיף, אומר פרימן, קבוצה אחת של מחזיקי עניין על פני השנייה, ולכן האיזון הזה הוא תהליך מאוד מאוד עדין ומאוד מורכב ודורש ניהול. אינטגרציה של כלל עמדות מחזיקי העניין מבטיחה מודל עסקי נכון שתשואה בצידו. אתם מזהים את שני אלה? בדיוק, בן אנד ג'ריז, שחקקו, בעצם חקקו על, או הקימו חברה שכל עיקרה הוא מענה לצרכים של מחזיקי העניין, כולל כדור הארץ. ומפה, כשאנחנו מדברים על אותו קשר עם מחזיקי העניין, בא AA1000 ואומר לנו, העקרונות לשיתוף מחזיקי העניין הם המהותיות, שהזכרנו אותה גם כעיקרון של אחריות תאגידית, השלמות והכוללנות, אנחנו לא יכולים לעסוק רק בנושא אחד, או רק בקבוצה אחת של מחזיקי עניין, אנחנו חייבים להתייחס למכלול, והתגובתיות והיענות. לא מספיק להבין או להקשיב לציפיות של מחזיקי העניין, אנחנו גם חייבים לתת להם מענה. והמענה לא חייב בהכרח להיות ריצוי. הוא לא חייב, אנחנו לא חייבים לעשות כל מה שמחזיקי העניין מצפים איתנו שנעשה, זה בדרך כלל בלתי אפשרי. אבל הארגון, התאגיד, כן חייב לתת איזושהי יענות עקבית לאותם נושאים שמוצפים כלפיו ועולים בדיאלוג. ופה זה הצגה קצת שונה, סכמטית, שוב מתוך ה-AA1000, מהותיות, שלמות, תגובתיות. כל אלה מאפשרות לתאגיד להיות אחריותי או accountable כלפי מחזיקי העניין שלו. מה? שלמות זה הכוללניות. הדיאלוג עם מחזיקי העניין עוסק בכלל הנושאים ולא בנושא אחד. ופה יש לנו ככה סכמה של התהליך של הדיאלוג. מתכנון, וזה לא סתם, אנחנו לא סתם נפגשים עם מחזיקי העניין ומנהלים איתם שיחות על הא ועל דא. זה תהליך שדורש, כמו שאמרתי, כדי לאזן את הצרכים, כדי לאזן את הניהול של מחזיקי העניין. אנחנו צריכים לנהל את התהליך, לתכנן אותו, להבין מה מטריד את מחזיקי העניין שלנו, מה המוטיבציות שלהם, מה הרגשות שלהם, מה התחושות שלהם, מה הציפיות שלהם מאיתנו, מהתאגיד. למנות אחראים לנושא, להקצות משאבים, זמן, אנשים. לבנות תהליכים בוני אמון עם אותם קבוצות מחזיקי עניין. להקשיב. לוודא שהקשר עם מחזיקי העניין מבטיח ייצוג הולם של הקבוצות, אותו איזון שדיברנו עליו, להיות מוכנים גם לוותר, להקשיב. בשלב הבא, ליישם את הדברים שאפשר ליישם, לתת מענה לגבי אותם דברים שאולי לא מיישמים או אולי נדחים, לקיים כל הזמן תיעוד, מעקב, הערכה, בקרה וחוזר חלילה. אנחנו מדברים על תהליך שהוא כל הזמן מתמשך. והנה דוגמה מתוך האתר של קוקה קולה. קוקה קולה, קצת קשה אולי לקרוא את זה, אבל קוקה קולה מפרטת מה היא עושה, או מה הפעילויות הקבועות שהיא עושה עם כל אחת מקבוצות מחזיקי העניין שלה. אז אם אני אקח למשל את הנושא של ספקים, אז הם מגדירים עקרונות לניהול הקשר עם הספקים שלהם. הם עובדים יחד עם הספקים שלהם על הקטנת הפליטות גזי חממה,
ועל צמצום ההשפעות שלהם, גם בהקשר של באמת גזי חממה וגם בהקשר של מים, כי קוקה קולה, מים זה המשאב המרכזי שהיא משתמשת בו, ויש לכם את השקף הזה, אז אתם יכולים לעבור על הדוגמאות הנוספות. טימברלנד, ג'ף שוורץ, הבעלים של טימברלנד, שכבר מכר את החברה ונמצא הרבה מאוד פה בישראל, מספר שיום אחד הוא סגר הנפקה, חזר הביתה, למחרת הייתה צריכה לצאת הנפקה לדרך, הכל היה מאושר, הכל היה נפלא, חזר הביתה מבסוט, שמח וטוב לב, וקם בבוקר, פותח את המייל שלו ורואה הודעה, אתה חזיר תאגידי, באנגלית זה נשמע הרבה יותר טוב, ולא מבין. מה, למה שלחו לו את ההודעה הזאת? בתוך שניות המייל שלו היה מוצף בהודעות דומות, והסתבר שזה היה בעצם שוב מחאה של אקטיביסטים סביבתיים שבאו וטענו שיערות שלמים נחרטים כדי לאפשר מרעה לפרות שמהאורות שלהם מייצרים את הנעליים, את המגפיים של טימברלנד. מחאה מטורפת. והתגובה הראשונה הייתה, מה הם רוצים ממני? איך המגפיים שלי משפיעות על יערות הגשם שנכחדות? אבל כשהגיעו אליו ממש מיליונים של מיילים כאלה בתוך שעות, הוא הבין שיש בעיה שהוא חייב להתמודד איתה. וההתמודדות הייתה דרך דיאלוג, דרך פעילות מאוד מאוד משמעותית של טימברלנד בנושא של הצלת יערות הגשם. וכל אמירה ששמה האור מגיע בסופו של תהליך וזה לא רלוונטי וכדומה, לא הייתה עוזרת. הוא הבין שהוא חייב לבנות פה שותפות ולתת מענה להאשמות האלה. אז זה הנושא של הצורך בעצם בדיאלוג המתמיד הזה עם מחזיקי עניין. והנושא הזה מביא אותנו לעיקרון השלישי, עיקרון המהותיות, או באנגלית materiality, ואמרנו כבר שכשאנחנו בקשר עם מחזיקי עניין, אנחנו יכולים לדבר איתם על כל מיני נושאים, אבל מה שרלוונטי זה הנושאים המהותיים. הנושאים המהותיים להם, הנושאים המהותיים לביזנס, לסוג הביזנס, לאסטרטגיה העסקית של התאגיד הספציפי. אז מהותיות מוגדרת כנושאים ואינדיקטורים שמשקפים את ההשפעות המשמעותיות, הכלכליות, סביבתיות וחברתיות של התאגיד, של הארגון, או את הערכות וההחלטות של מחזיקי העניין שלו. נושא יוגדר כמהותי, אם הוא משפיע או עלול להשפיע. אתם זוכרים, בתחילת השיעור דיברנו המון על השפעות. השפעות על מחזיקי העניין. אנחנו מגדירים נושא כמהותי, אם הוא משפיע או עלול להשפיע על ההחלטות, הפעולות וההתנהגויות של מחזיקי העניין שלנו. או של התאגיד עצמו. שוב, הגדרה מתוך ה-AA-1000. וכדי ככה להמחיש את זה, או איך באמת אנחנו יודעים מה מהותי ומה לא מהותי. הרי יש כל כך הרבה נושאים שמעסיקים חברה עסקית בכל שעה נתונה. איך אנחנו יודעים? אז יש לנו בעצם מערכת צירים מאוד פשוטה, כשהציר הזה מדבר על ההשפעה, על ההשפעה של הנושא, או זה יכולה להיות בעיה, או התחום וכדומה, על עמידה ביעדי האסטרטגיה העסקית שלנו, של החברה העסקית, בעוד שהציר האנכי מדבר על החשיבות של הנושא הזה למחזיקי העניין שלנו. וככל שהנושאים נמצאים גבוה בהשפעה על האסטרטגיה העסקית וגבוה בחשיבות למחזיקי העניין,
הם הנושאים המהותיים שלנו. הם הנושאים שהם צריכים להיות הבסיס בדיאלוג עם מחזיקי העניין. הם הנושאים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון בגיבוש האסטרטגיה העסקית שלנו. ובואו נראה רגע דוגמה, זה שאני צריכה כל רגע לרוץ לזה, או זה מעניין. טוב, אם ניקח את דלתא, רק שנייה, טוב, לא משנה. אם ניקח את דלתא על הציר הזה, רק שנייה, בכל זאת אני אחזור. אם ניקח את דלתא על הציר הזה, אז מה למשל יכול היה להיות מתוך הנושאים מתוך הנושאים שדיברנו עליהם בהקשר של דלתא, מה יכול להשפיע מאוד על האסטרטגיה העסקית של החברה? מיקום המפעלים, נכון מאוד. ובוודאי שהנושא של סגירת מפעלים בישראל והעברת מפעלים לירדן ומצרים וכדומה, בוודאי שיהיה מאוד גבוה בחשיבות לעובדים כמחזיקי עניין. בעוד שלמשל נושא של כניסה לייצור או עיצוב של דגם חדש של תחתונים שמסופקים לחיילי צה"ל, אולי מאוד משפיע על האסטרטגיה העסקית. לא ברור אם הוא משפיע בהכרח או מעסיק במיוחד את העובדים המפוטרים. סביר להניח שזה כבר לא רלוונטי עבורם. אז הוא כנראה יהיה במקום גבוה כאן, אבל במקום נמוך בציר הזה של העובדים. אז מערכת הצירים הזו בעצם משמשת אותנו כדי לבחור את הנושאים הרלוונטיים למחזיקי העניין שלנו ומשפיעים על האסטרטגיה העסקית שלנו. ואני מזמינה אתכם, כל אחד מכם, לחשוב במקום עבודתו או בסקטור שאתם עוסקים בו, מהם הנושאים המהותיים לסקטור שלכם. הרי לא נושאים שמהותיים לסקטור הפיננסי, הם אותם נושאים שמהותיים לסקטור המזון. ולא בהכרח מה שמהותי לסקטור האנרגיה, מהותי לסקטור הבריאות, שירותי הבריאות. אז את התרגיל החשיבתי הזה אתם מוזמנים לעשות כל אחד עם בעצם מקום העבודה שלו, ולחשוב מהם הנושאים המהותיים שרלוונטיים לסקטור שלכם, לחברה שלכם. מישהו רוצה לתת דוגמה? משהו? מישהו? יש פה מישהו שעובד בבנק? כן. מה נראה לך נושא מהותי? מה? לא, לא הכל מהותי. איזה נושא נראה לך מהותי? אם אנחנו לוקחים את סקטור הבנקאות, מה עם הנושאים שהם... עמלות. נכון? גם שכר בכירים. כן. עוד מישהו רוצה לנסות? מה? כן. וגם מהותי ל... נכון. אבל אולי זה גם משפיע על החוסכים בהקשר שהם משלמים פחות עמלות. נכון. דוגמה טובה.
נכון, אוקיי, נכון, אבל טענה דומה, סליחה, רגע, לא שיחות פרטיות. טענה דומה השמיעו גם חברות הסלולר. והשאלה, האם הם עכשיו מאוד מאוד... מה? מחירי הדירות, נכון? והשאלה, האם הם עכשיו באמת מאוד מאוד מסכנים, או שמה קודם הציבור שילם הרבה הרבה יותר ממה שהיה אמור לשלם. אבל כן, זה דילמה. דרך אגב, אני לא יודעת אם הזכרתי את זה בשיעור שעבר, לפני איזה חודשיים הנחיתי דיון במכללה האקדמית תל אביב, אני חושבת שהזכרתי את זה, נכון? על מחיר הקוטג' דיברתי על? ואחד הסטודנטים ככה שהפנה שאלה לגבי הנושא של מחיר הקוטג' שבזמן בשיא המחאה ירד ועכשיו הוא עלה, בעצם הוא עלה מחדש. ואחת ממשתתפות הדיון הייתה העורכת הכלכלית של ידיעות אחרונות, יעל דרומי, שבאה ואמרה, אנחנו העיתונאים בעצם אשמים. אנחנו אשמים בכך שבצורה פופוליסטית כיסינו את הדרישה להורדת מחיר הקוטג', לא נתנו, לא פירטנו ולא הצגנו את כלל התמונה. ואת העובדה שאולי חברה כמו תנובה יכלה להרשות לעצמה להוריד את מחיר הקוטג', אבל מחלבות יותר קטנות לא יכלו להרשות לעצמם את זה, והעלות של הנושא הפופוליסטי הזה של מחיר הקוטג' באה לידי ביטוי או בפיתורים, או בצמצומים, או בסגירה בכלל של מחלבות קטנות יותר שלא יכולות לעמוד בתנאים האלה. אז התמונה היא תמיד מאוד מאוד מורכבת. ושוב, אני חוזרת לאמירה שלי מהשיעור הראשון, אנחנו לא מדברים על משוואה פשוטה. אנחנו מדברים על פאזל מאוד מאוד מורכב, ומה שחשוב זה להבין עד כמה הוא מורכב. אין פה איזשהו פתרון של סכום אפס. אז תחשבו כל אחד בחברה שלו על מהם הנושאים המהותיים לכם, ויש פה דוגמה ככה רחבה של הרבה מאוד נושאים ואפשר להוסיף להם. וכשאנחנו מדברים על מהותיות, אנחנו מדברים על בחינת המהותיות הפנימית שבאה ומסתכלת על ערכי החברה, על הנהלים, על האסטרטגיה, על שרשרת הערך של החברה, על סיכונים מרכזיים, על מפתחות להצלחה, כל אותם גורמים מהותיים שנובעים מתוך הפעילות עצמה של החברה פנימה, ומבחן המהותיות החיצוני, אותם נושאים שמוצפים לנו מתוך הדרישות של מחזיקי העניין, מתוך פעילות של מתחרים שלנו, מתוך גורמי השוק, חוקים, רגולציות, סטנדרטים התנדבותיים, כל אלה משפיעים בעצם והם גורמים שהופכים להיות מהותיים עבור התאגיד מפעילותו החיצונית. והנה עוד דוגמה של תאגיד רשתות מזון ענק בגרמניה, שבא ומפרט בדיווחים שלו בדיוק מראה איך הוא בוחר את הנושאים המהותיים. הוא בא ואומר, ואתם זוכרים, אותה מערכת צירים שהראינו קודם, הציר המאוזן מדבר על חשיבות לביזנס, הזדמנויות וסיכונים. הציר המאונח מדבר על חשיבות למחזיקי העניין. יש פה המון נושאים, למשל כאן, ביודייברסיטי, או אנימל וולפר, רווחת בעלי חיים. נושא שדי חשוב אולי למחזיקי העניין, או ממוצע בחשיבות שלו למחזיקי העניין, שימוש בשטחי אדמה, חומרים רעילים, מים נמצא גבוה במחזיקי העניין, פחות קריטי לגבי האסטרטגיה העסקית. ובעצם מה שנמצא במסגרת המקופקבת הם אותם נושאים שנמצאים במקום גבוה בחשיבות של מחזיקי העניין
במקום גבוה בהשפעה על האסטרטגיה העסקית, ואלה הנושאים המהותיים שהרשת בוחרת לנהל ולדווח עליהם. למשל, סחר הוגן. למשל... לא, אבל יש איזושהי הערכה של החברה, של מה שחשוב, של מה שחשוב לה. אז אם מחזיקי העניין אומרים שלהם חשוב הנושא של מים, הוא נמצא פה גבוה. אבל בביזנס זו רשת מזון, היא לא מייצרת בעצמה, ולכן היא אומרת, מבחינת ההשפעה על הפעילות העסקית שלנו, המים הם לא הנושא שהכי משפיע, או לא הנושא שאנחנו הכי משפיעים עליו. לעומת זה, הנושא של אריזות, או הנושא של פסולת, או הנושא של רכישה מספקים מקומיים, או הנושא של מזון בריא, ופיתוח של שותפים, והקהילה, כל אלה הם גם חשובים לביזנס וגם חשובים למחזיקי העניין. והסימון, מה שמסומן באדום זה ברמת הקבוצה. מה שמסומן באפור זה ברמה המקומית של סניפים או פעילויות מקומיים. אז אתם רואים איך הדיאגרמות האלה בעצם משמשות את החברות. רק שנייה, עוד שתי דקות. כן, ממש עוד שתי דקות. כל אלה משמשים חברות. השיח הזה, בסופו של דבר, מחזיקי העניין מצד אחד, המהותיות מהצד השני, שני אלה מוצאים את ביטוים בדוחות שחברות מפרסמות, ואנחנו נעסוק בנושא הדיווח, נקדיש לו שיעור מלא. מה שאני, יש פה עוד כמה דוגמאות. נעסוק הרבה בדיווח. אבל מכיוון שאנחנו מזכירים את הנושא הזה כחיבור בין מחזיקי העניין לבין המהותיות, הנה דוגמה של מרקס אנד ספנסר, כפי שהיא מביאה לידי ביטוי בדוח שלה את הנושאים של מחזיקי העניין ושל הנושאים המהותיים לכל אחד מהם. עוד כמה דוחות. ואני מסיימת את השיעור בכך שאני מציגה לכם את העיקרים של המטלה של הקורס, המטלה המרכזית. היא תעסוק בנושא הדיווח. כל מה שאתם צריכים כרגע זה בעצם להגדיר לעצמכם את קבוצות העבודה. מה? דיברתי על בין 3-4, אבל אתם יכולים גם ב5, זה בסדר. אז אני הייתי אומרת אפילו קבוצות של עד בין 3-6, זה בסדר מבחינתי. תתארגנו בקבוצות. אלה העיקרים של המטלה. אני אעלה את השקף הזה למודל, הוא לא נמצא לכם בשיעור של היום. ואנחנו נעביר לכם גם פירוט מפורט יותר של המטלה. ההגשה שלה תהיה בסוף הקורס, אם אני לא טועה זה יוצא בשישי ביוני, כך שיש לכם זמן לעבוד על זה, אבל תזכרו את השיעור של היום. מחזיקי עניין ומהותיות, חלק מתוך מה שתצטרכו לנתח במטלה הזאת. שאלות? שאלות? הכל ברור? תודה רבה. בשיעור הבא אנחנו מארחים מרצה מן החוץ, את דוקטור אבשלום אדם, שירצה על אתיקה.